אחד הדברים שמאוד מאוד האדם צריך להיזהר במשך ימי חייו זה להיזהר לא לעורר את חשדם של אחרים כלפיו. אף על פי שאתה בסדר והמעשה שלך הוא מצוין, עצם העובדה שהוא לא נראה טוב זה לא בסדר. שלמה המלך אומר, אסר ממך עיקשות פה ולזות שפתיים. מה זה אומר? תוריד מעליך דיבורים. אל תשים שהפה של האנשים יהיה עליך או העיניים שלהם עליך. איך הוא עושה ככה? למה הוא עשה? אפילו שהמצא שלך שעשית טוב, אבל זה מודע שהוא קצת נראה לו טוב בעין, זה לא טוב. לגרום לאנשים לחשוד בו. אסור לך לגרום לאנשים לחשוד בך. לא טוב. לא טוב. למה אתה עושה דברים שלא צריך לעשות? אסור לאדם לעשות דברים שאנשים יתלוצצו עליו. למשל, קחו דוגמה. כתוב בהלכה שאם אדם מתפלל ועושה תנועות משונות וגרם לאנשים להתלוצץ עליו, הם יענשו והוא יענש. שתיהם קבלו עונש. אתה למה אתה מתלוצץ עליו שהוא מתפלל? ואתה למה אתה עושה תנועות מוזרות שגרמת להוא להתלוצץ עליך? כמו שתראו בלשון הרע. תמיד צריך לדעת שאתה צריך לזהר את לשון הרע. הגמרא אומרת לשון הרע הורגת שלושה. את מי? אתה מספר, אתה שומע, וזה שסיפרו עליו. רגע, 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 אדוני, מה זה שסיפרו עליו? מה אני אשם? מה אני אשם? אני אשם שמדברים עליי? הוא דיבר עליי, תרביץ לו. הוא קיבל את הלשון הרע, תרביץ לו. מה אני אשם שדיברו עליי? למה נתת פתח למציאות הזאת שדיברו עליך? אתה צריך לזהר. זאת אומרת, רבותיי, אני אמור להיות נקי. אני אמור ללכת ישם. אדם בלילה ילך להיכנס, הגמרא אומרת, מפני שלושה דברים, מה ברכות? אסור, אין נכנסים לחורבה. מפני המזיקים, מפני החשד, מפני המפולת. מה זה אומר? יש חורבה. חורבה, אתם יודעים מה זה חורבה? בית, חרוב, בית שהוא עזוב, עומד באמצע היער, והוא חביבי מת ליפול. הוא עומד על טילו, אבל אי אפשר לדעת. אומרת, אמרת שלוש דברים אסור להיכנס שם. מפני החשד. איזה חשד? אומר רש"י, יגידו אנשים, מה זה הדתי הזה נכנס בפנים שם? לך תדע איזה אישה מחכה לו בפנים. אין אישה, אין כלום. אבל בעין, לא נראה טוב. למה אתה נכנס? בוא'נה, לא עשיתי כלום, מה אתה, יא מנחוס, מה אתה חושב על הדברים כאלה? עצם העובדה שיש לו דבר כזה, אל תעשה. מפני המפולת, אדוני, הבית הזה יכול ליפול עליך. והגמרא אומרת שאסור לאדם ללכת לתחת קיר נטוי וכותל רעוע, כי מי שעושה את זה, שמא אין עושים לו נס, ואם עושים לו נס מנקים לו זכויותיו, שנאמר קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. דבר שלישי, מפני המזיקים. מזיקים מצויים במקומות האלה. אז אל תיכנס. בקיצור, רבותיי, אותי לא מעניין עכשיו לא מזיקים ולא זה, מעניין אותי המציאות הזאת. חשד. לא לגרום לאנשים לחשוד בנו. במיוחד, שאנחנו אנשים שמציגים את עצמנו כדתיים עם כיפה. תה לך ידידי, כל המצלמות עליך. איך שאתה דתי? We in a DOS. Windows. We in a DOS, Windows. הישר כל הזרקונים וגורים מופנים אליך, וכולם מחפשים למצוא בך איזה משהו לא טוב. אח שלי, דה לך, שטות קטנה, מספיקה כדי לפתוח עליך את כל הפיות. תשתדל להבין שהדבר הזה שאתה שם על הראש שלך הוא מהווה מחויבות. אתה משתייך לצבא השם, עכשיו מסתכלים עליך. הן עם השם, אליהו מארצו יצר. אתה צועק, אתה לא עומד בתור נכון, אתה עושה טעות שנראית לכאורה הכי קטנה, תדע לך, אצלך היא ענקית. אתה צריך להיות פרפקט. לא רק פרפקט, הגמרא אומרת שתלמיד חכם מצווה לנהוג לפנים משורת הדין. אתם יודעים מה זה אומר לפנים משורת הדין? אפילו שהדין אומר כך, אתה צריך לעשות יותר. דוגמה. אספר לכם דוגמה שהגמרא אומרת מה זה נקרא לפנים משורת הדין. הגמרא למדה מזה את זה מהפסוק, ועשית הישר והטוב. שאתה אומר, מה זה עשית הישר והטוב? אומרת, הגמרא זה לפנים משורת הדין. מה זה אומר? דוגמה, שמו סיפור. אנו שקולאי, שקולאי, סבלים, שקול, תרים, שקיל, הרים, שקולאי, סבלים, מרימים מסעות. בא בן אדם, בא אחד האמוראים,
קרא להם, הלו, סבלים, סבל, ראשי תיבות, ספק ברכות לעכל. בוא, בוא, יאללה, יש לי פה שתי חביות של יין, תעבירו לי אותם מפה לשם. העבירו לו. אבל בדרך, נשברו להם החביות. נשברו להם החביות. טוב. רוצים? באו מבקשים ממנו כסף. אומר, אתם מבקשים ממני כסף, שברתם את החביות? מה? אני תובע אתכם על היין. מה אתם אומרים? חביות? בקיצור, רבותיי, יצא שהם פטורים מהיין, בסדר, פטורים על היין. יצא שהם לא היו פושעים. טוב. מה הם אומרים לרב שם במשפט? כי אנחנו מבקשים גם את השכר שלנו, של ההובלה. מה? לא הובלתם לי כלום. כאילו, היה חבית ואין חבית, חבית וחבית ולא בריך, כאילו. היה חבית חבית ואין על מה לברך. מה נברך גפן? מה נברך? ברוך דיין האמת, הלך החבית. היום מישהו סיפר לי, בדיחה. לא להאמין, רבותיי, אנשים השתגעו. אני מאמין שזה נעשה בתמימות, אבל תראו את דחן הברות. מישהו אמר לי, הרב היום, בבוקר פרסמו, זוג, נולד להם בן, קראו לו גפן, שתיהם באו, עמדו ליד התינוק וברכו בשם ומלכות, ברוך אתה השם, וקראו לכל עולם בורא פרי הגפן. אנשים צוחקים עם המון. אני אומר לכם, העולם הזה השתגע לגמרי. עוד אחד במיוחד יוולד לו בן, יקרא לו לחם, יצא כברך, מוציא לחם מן הארץ. לא יודע מה יהיה, אני אומר לכם, אנשים השתגעו על השכל. מה נהיה פה? מה נהיה פה? אני לא יודע מה נהיה פה. אני אומר לכם, בזמן האחרון אני שומע שמות שאנשים מבקשים לקרוא לילדים שלהם, כל יום מתקשרים אליי הרב, אני נולדתי בן, נולדתי בת, בשעה טובה, כי אני ישר יודע מה השאלה. אנחנו רוצים לקרוא לו שמות, תנו לי שמות. בתי שם אחד לרפואה, אינני מוצא. אחד אומר לי, אשתי רוצה לקרוא לבת שלנו ביר. ביר. מה זה ביר? אולי תקרא לפיר של המעלית. מה זה השמות האלה? ביר, ליר, מיר, קיר, לא יודע מה, גבס. מה אתה רוצה לקרוא לילדים שלך? תגיד, אתה משוגע? אחד מקשר לעשות את זה כל לבת שלו, אמנואל. אחד אמר לי פעם, הרב, תברך את רפאל, בת שושנה. השם שלי כבר נהיה גם לבנות, אמרתי לו, מה בן שושנה? אמר לי, לא, בת שושנה. רפאל, מה זאת אומרת? היום הופכים שם מבן לבת, דניאל, פעם זה היה רק בנים, זה נהיה בנות. מי שלא יודע, דרך אגב, השם ענת, זה שם של בן. שמעתם? השם ענת בתורה, שמגר בן ענת. ענת זה בן ולא בת. כתבו הפוסקים לא לקרוא בשם הזה לבנות. זה לא טוב. יש להם בעיה אחר כך עם הריון, עם פוריות. אחר כך למה? שמות זה לא בדיחה. שמות זה משהו. אני כל כך כועס על ההורים האלה שבשביל הדאווין שלהם מקריבים את הבריאות ואת ההצלחה של הילדים שלהם. וזה מה שאני מנסה לדבר עם הורים. אני אומר להם עליהם. אני מאוד מבין אותך שאת רוצה להיות אקסלוסיבית ואני יודע מהאופנה. אבל זה על חשבון הילדה שלך והילדה שלך. תביני את זה. בהרבה מקרים זה עוזר. יש כאלה, לא, תראה, וואה, מה נקרא לו? מה נראה לך? נקרא לה שרה. כאילו שרה זה שם לא יפה, וביר זה יפה. תקריא לה בר, דוב. דפק לאנשים, אני אומר לכם, דפק המוח. השתגענו לגמרי. אבל על כל פנים, אני חוזר לעניין שלנו. כל אחד צריך לדעת, שכשאני מדבר על מציאות של שמה, מסתכלים עליך, רוצים לראות איך אתה מתנהל, איך אתה מתנהג. אתה מראה דוגמה, אתה מהווה דוגמה. מסתכלים עליך בתור בן תורה או דתי. אני אומר לכם, אני לא ממהר להגיד לאנשים לשים כיפה. ממש לא. אני אומר לכם, היו לי תלמידים שהיו באים אליי אחרי תקופה של שיעורים ביהוד, הרב, תגיד מזל טוב, מה מזל טוב? עושה לי ככה, אומר לו, מה זה? כיפה, אני אומר לו, בסדר, אתה בתוך בית כנסת, בדרך כיפה. לא, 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 הרב, אני קיבלתי עצמי, הלכתי עם כיפה. אמרתי, לא, לא, אתה לא הולך עם כיפה. מה? אני לא מאמין, הרב, אתה רפורמי? מה, אתה אומר, אני ציפיתי ממך לשמוע, וואו, טוב, כל הכבוד. אמרתי לו, לא, אתה לא הולך עם כיפה, למה? אמרתי לו, תראה, שתי סיבות, וכל כך אמיתיות, א', אתה עוד לא מתאים לכיפה. ואם אתה לא מתאים לכיפה ותשים את הכיפה, אתה לא מספיק חזק מבפנים. צריך להתייצב מבפנים בשביל להיות חזק מבחוץ. אז אם אתה לא מספיק חזק מבפנים לכיפה, מחר מחרתיים תלך, יצחקו עליך על הכיפה, אתה תוציא את הכיפה. אז מה הבעיה? אז הייתה והלכה. מי ששם והוריד, אחר כך יהיה לו מאוד מאוד קשה להחזיר. בשנה הוא פירש קשה. לא טוב.
ב', אמרתי לו גם, הרי אתה עדיין לא באמת מתנהג כמו אחד שצריך להיות עם כיפה. עדיין אתה מקלל, בן, בן, בן. איך אחד עם כיפה כאלה כלל לקלות? תראה את הדתי הזה, הם לא יודעים שאתה לא דתי, אתה מחר בת מדורי תום מדרבנן. לא יודעים, חזרת בתשובה לפני דקה וחצי. תראה את הדתי הזה. עכשיו, יש כאלה בכלל מגדילים לעשות. מגדילים לעשות, מגדיל שורת מלכו. היה לו שערת פה, ברגע אחד הוא נהיה חסיד. כל הוריד קרחת ושתי פירות. ביום אחד הוא נהיה חסיד גור. לא כולם יודעים שזה גור, הוא כזה קטן, הוא גור. חסיד. עכשיו, הוא הולך ברחוב, יא בן. בוא נה, לא מאמין, חסיד, איזה חסיד, בוא נה, לפני שנה היה, לפני דקה יצא עם רסטות, עכשיו גילחו אותו. זה חילול השם. אנשים לא יודעים, הוא מסתכל עליך, דתי, למה אנחנו צריכים את הצרות האלה? אדוני, אל תעשה פאות, אל תעשה זקן, תרגע, תהיה מתאים קודם לזה. צדק לבשתי וילבשני, קודם כל תהיה מתאים פנימית, אז יוצאים החוצה, אבל חיצוניות, לפני פנימיות, רבותיי, זה גורניש, זה גורניש, זה דבר שהוא לא שווה גרוש. לכן אני אומר, רבותיי, בואו נתאים את עצמנו לתורה קודם כל. להתאים את עצמנו לתורה פירושו של דבר לעבוד עבודה פנימית. בונים את המשכן מבפנים, בלבבי משכן לבנה. אנחנו מדברים על משכן בפרשיות הללו. תבנה את עצמך מבפנים. אז, כשאתה תהיה מסודר, וופה, אתה רואה ויצא ציץ ויגמול שקדים, איזה יופי. אבל רבותיי, לעבוד על חיצוניות לפני פנימיות, זה ממש ממש נורא והיום. היוצר מלא מלא בעיות. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני אמור להישמר באלף שמירות, שלא יהיה לאף אחד מה להגיד עליי. לא משנה, כל מעשה שאתה עושה, תשתדל לעשות אותו בצורה כזאת, שלאף אחד לא יהיה מילה להגיד. ארוחים הקדוש, פרשת השבוע הזאת שואל, אלה פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה, עבודת הלווים ביד תמר בן אהרון הכהן. מה זה כל הפרשה הזאת? משה רבנו נותן לעם ישראל קבלה. התחיל לתת להם פירוט על כל מה שהם הביאו כסף, איפה כל דבר הוא שם. שלא יגידו שמשה רבנו חס ושלום גנב. לא יגידו שמשה רבנו חס ושלום גנב. אז משה רבנו נותן להם פירוט. ולמה משה רבנו נותן להם פירוט? מה קרה? מי יחשוב שמשה רבנו גנב? אומר המדרש, שמע משה רבנו אנשים ברחוב מדברים. מה הם אומרים? היית איזה עשיר משה רבן? אז אחד אומר לשני, מה הפלא? וואלה, כל הכסף הזה שיבואו למשכן, הוא ממונה עליו. איך תדע, אחי? רבנים, נו, מה? זה דוסים, אלה שלוקחים. איי, כמה זה נורא, והיום אנשים מסתכלים על משה רבנו, והביטו העם אחרי משה עד גשתו עד האוהל, אמרו, תראו כמה צווארו רחב, כמה שוקיו רחבים, כל זה לא עשה אלא מהכסף שלנו. על משה רבנו היום מדברים. שואל ארוחה עם הקדוש, למה משה רבנו נתן שיחשדו בו? למה? למה מההתחלה לא עשית את זה? שאלה קשה. עונה ארוחה עם הקדוש, שלושה תירוצים מפחידים. תירוץ ראשון אומר ארוחה עם הקדוש. כי משה רבנו אמר, מי יחשוד בי? בי אפשר לחשוב? מה? אני משה רבנו. אני מדבר עם אלוקים. אני עליתי להר. אני הבאתי תורה. השם מדבר איתי. אשר יעלו דשא שכך מובטח לשמוע הלכה מפי רבו. עמדו וישמע מה יצווה אדוני לכם. משה רבנו. זה פלא, רבותיי. אתם יודעים מה זה? אחד, אתה שואל אותו את הרב שאלה. שני, אני שאל את הקדוש ברוך הוא. מה? הוא שואל, חוזר אותך תשובה. כך אמר השם. זה אפשר לחשוב. אמר משה, אף אחד לא יחשוב בי. שהרי, אם אני לא הייתי בסדר, אז השם ודאי לא ידבר איתי. הוא יפסיק לדבר איתי. ואנשים רואים שהשם ממשיך לדבר איתי. סימן שאני בסדר. ועוד אותו אחד שמקים את המשכן, ודאי שהשם לא ייתן להקים את המשכן לאותו אחד שהוא, הוא זה שחלילה עשה מעשה שלא צריך לעשות. שמעתם? יש למשה רבנו סיבה למה שלא יחסדו אותו. זאת אומרת, רבותיי, היא הנותנת. אנשים רואים אדם גדול, מחפשים לחשוד בו. למה? אני אגיד לכם גם איפה זה עובר. הרגישה הפנימית של האדם זה... אין אדם, הפוסל במומו פוסל. אני רוצה להסביר גם איפה זה עובר, הקטע הזה של החשד. הפוסל במומו פוסל. מה זה עובר?
אם אני חושד במישהו, זה אומר שאני פסול. למה? כי מה אני אומר? שמע, איך יכול להיות שיש לו כל כך הרבה כסף הוא לא לוקח? זאת אומרת שאתה בן אדם כזה, שאם היה צריך הרבה כסף היית לוקח. אתה מושחת. אז אתה חושב שכל העולם מושחתים. אבל יש אנשים, לא יכול להיות ליד כסף. זה משה רבינו, הוא רואה כסף כמו זבל. רבותיי, משה רבינו זה אותו אחד, לא לשכוח, שבזמן שהיה מצוות עשה מדאורייתא לקחת כסף, אתם שמעתם פעם שיש דבר כזה, מצוות עשה מדאורייתא לקחת כסף? איפה יש דבר כזה? כאלה מצוות כולנו היינו אדמו"רים. אתה יודע מה? איפה המצוות הזאת? איפה הכסף? אני הולך עם יד בו. רבותיי, משה רבינו בזמן שכל עם ישראל היו עסוקים בביזת... לשון בקשה, השם מתחנן, לך, דבר נא באוזני העם, ותגיד להם, שמה, ושאלו אישה משכנתה מגררת ביתה כלי חסד וכלי זהב, למה? כדי שאותו הצדיק אברהם אבינו לא יאמר, מה השם אמר לו? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? רגע, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה, את זה קיים בהם, מה ההמשך? ואחר כן יצאו ברכוש גדול, לא קיים, הוא קיים רק את הקטע ההוא שכיסחו אותם, מה עם ההמשך? איפה הפלוס? זה לא קיים. אמר הקדוש ברוך הוא, חביבי, תגיד להם בבקשה, אני מתחנן, קחו כסף. הנה, קיימתי. משה רבנו, הוא גם מכלל ישראל, לך תאסוף. אומרים חז"ל על משה רבנו, נאמר וחכם לב ייקח מצוות. משה רבנו, זה משה רבנו. כשכולם היו עסוקים בביזת מצרים, מה הוא עשה? הלך להביא את ארונו של יוסף. משה רבנו יכל להביא מיליונים, והוא לא הביא אפילו שקל אחד. וגם במזעת מצרים, במזעת הים לא נגע. ויעשה משה את ישראל מים סוף, והיה צריך לקחת אותם בכוח, הוא לא נגע. ממה השאיר משה רבנו? ממה? פסול לך שתן לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות הדברים אשר היו לוחות הרמשה שבאת. פסול לך, מה זה? תפסול. מה זה לפסול? לחרות. במה הוא לקח? איזה אבנים? אבנים שנקראו סנפרינון. סנפרינון, רבותיי, זה אבן חזקה מאוד, והיא אבן יקרה מאוד. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, פסול אליך, פסולתן שלך תהיה. הפסולת, זאת אומרת, כל ה... איך קוראים לזה? הנסורת? הנסורת, אם אפשר לקרוא לזה נסורת, נסורת זה בעץ, אבל יש נסורת של חרשים, ויש נסורת של נגרים. יש נסורת של אבנים. הנסורת, כל ה... נסורת, כל האבק הזה שירד למטה, מזה משה רבנו נהיה עשיר גדול. זה שווה הון עתק. פסולחן שלך תהיה. אז מה אנשים אומרים? רבותיי, משה רבנו, במה שימש משה רבנו בימי המילואים? משה רבנו, הוא היה מלך המזבח בהתחלה. במזבח בהתחלה רק משה רבנו היה, רק אחרי זה הוא הביא, והיא ביום השמיני קרא משה לאהרון. 7 ימי מילואים משה רבנו שימש, יום שמיני נכנס אהרון. נראה את זה, פרשת ויקרא צו שמיני, פרשת שמיני, והיה קרא משה לאהרון ולימד אותו את כל עבודות המזבח. אהרון לא ידע, משה לימד אותו, משה היה הראשון בפנים. איך משה שימש משה רבנו בשבעת ימי המילואים? שימו לב, בחלוק לבן שאין לו אמרה. מה זה? אומרת הגמרא, חלוק לבן שאין לו שום כפל, אין כיסים, וזה ודאי לא, וגם לא כפלים. למה? שלא יגידו כשהוא יוצא, אתה רואה בין הכפלים הוא, יחביג, הוא גנב מהמשכן. תואב! מה? משה רבנו! אדוני, ואיתם נקיים מאדוני ומישראל, נקודה. מביא על הרעיון עד היכן זה מגיע. זאת אומרת, אני אומר לעצמי, כמה אדם צריך לזהר מחילול השם? וכמה אדם צריך להיות זהיר לקדש שמו יתברך בעולם? צד אחד לא לחלל שם שמיים, צד שני לך לקדש שם שמיים. אז הגמרא מספרת, אני ברחתי לכם מהסיפור, מאנש הקולאי, תראו כמה היה שם, כמה אדם צריך להיות זהיר. ולא רק שלא לעשות העוול, אלא לעשות לפני משורת הדין, כי אתה תלמיד חכם, מסתכלים עליך. אז הגמרא מספרת, אז הוא בא... אמרו לו, הרב, אנחנו רוצים, לא רק שהוא, הוא נכון, שברנו לו, אבל אנחנו עבדנו. מה עבדתם? שברתם לי את החביות, לא קיבלתי יין. אין לי כלום. מה אתם רוצים שאני אעשה? אבל זה העבודה שלנו, וזה היומית שלנו, ואין לנו מה לקחת אוכל הביתה לילדים. מה היית צריך להגיד להם? פנו לביטוח לאומי. תפנו, אני יודע מה, לעוזרת סוציאלית, תפנו לזה... לרווחה, מה אתם רוצים ממני? מה אני רווחה? שברתם לי את החביות, איבדתם לי את היין, חבית אין לי, יין אין לי, גם שלם לכם, אכל לקה ושילם. מה השכל הגיון אומר? תן להם פעיטה. מה אמר לו הרב? אדוני, אומר לה אותו המורה, תקשיב טוב. תשלם להם. אמר לו, דין האחי? תגיד לי, זה ככה הדין? זה נשמע מעוות. הם לא עשו לי עבודה, הם הסיקו לי. שמו מה הוא ענה לו. נכון, אתה צודק, אבל כיוון שאתה תלמיד חכם,
אתה צריך לעשות לפנים משורת הדין שנאמר, שנאמר בפסוק, ועשית ישר והטוב. מה אתם רואים, אחים שלי? שאדם שהוא בן תורה צריך לעשות לפנים משורת הדין. הרבה פעמים מתווכחים עם אנשים, ת-ת-ת-ת-ת. תוותר. תן. שחרר. אח שלי, זה אחזור אליך, את פחד, אתה מקדש שם שמיים, סע. תפסיק להתעכב על שטויות, עוד 200, עוד 500, סע, זה לא עניין, סע. קדימה. רבותיי, ויכוחים לא שווים. יש דברים שצריך לדעת לוותר. תקדש שם שמיים. אתם יודעים, רבי שמעון בן חלפתא. רבי שמעון, מי זה היה? לא, רבי שמעון בן שטח, סליחה. רבי שמעון בן שטח. הגמרא מספרת שפעם הוא הלך וקנה חמור מאיזה ערבי אחד. שמע לי? נסע לג'לג'וליה, הוא הלך הביא חמור. קנה חמור מחמור. כמה אתה רוצה על החמור? עשה סיבוב, אמר לו, זה חמור על הכיפה. כמה אתה רוצה? אמר לו, תביא 1,000 שקל. קח 1,000 שקל. רבי שמעון שלח לקח את החמור. הלך הביתה. הגיע הביתה, פתאום רואה, וואו. יש לחמור על הצוואר שרשרת זהב שווה מיליונים. שווה אלפים. אמרו לו, תלמידיו, רבנו, תראה מה השם זיכה אותך. אמר להם, מה? כחמור קניתי. שרשרת לא קניתי. חזר את הדרך והביא לערבי את השרשרת. הרים אותו גוי את עיניו למעלה והרים את ידיו ואמר, ברוך השם, אלוקי ישראל, שציווה אותו להשיב אבדה והם מאמינים בו ומקיימים את מצוותם. כך אמר אותו גוי. אמר רבי שמעון בן שטח, שווה היה לי לשמוע את הגוי אומר את... מחזיר לו. תראו מה שזה. זאת אומרת שאני צריך לפעמים למדוד דברים, לא לפי רק ההלכה היבשה, מותר, אסור, הרי אלו שלא. נכון. אבל קצת אתה מעבר גם. אתה לפני משורת הדין. את הקטע של קידוש השם. כמה צריך להיזהר לברוח מחילול השם, מחשד, ומעבר לזה כמה צריך להשתדל, אדרבה ואדרבה, לקדש שם שמיים. שאנשים יסתכלו, יגידו, בואי נה, תראה מה זה אנשים ירי שמיים. מה זה אנשים שעובדי השם? תראה כמה הם ישרים. כמה הם אמיתיים, כמה הפרוטה לא מעבירה אותם על דעתם ועל דעת קונם. הם מסוגלים לעמוד איתנים מול המציאות, איתנים מול כל הניסיונות של העולם הזה. לא איזה שטות של כמה שקלים כבר משכיחה אותו, הוא שוכח איפה הוא גר. לא, הוא עומד איתן. זה הדין, זה מה אני עושה. אני לא מבטר. וזה רבותיי, דעו לכם. זה ניסיונות של כל אחד ואחד מאיתנו ביום יום. לפעמים מישהו רב איתך על התור, לפעמים מישהו. סך שלי, בטר. קח את התור. אפילו שאתה רואה שהוא בן אדם רע, והוא בן אדם משפיל, והוא מדבר לא יפה. יש כאלה חושבים שהם מחנכים של בית ספר. אתה יודע מה? אם היה מדבר יפה, הייתי מביא לו. עכשיו, וואלה, ימות העולם לא ייתן לו. מה אתה מחנך אותו? כך, אח שלי, כנס, הכל טוב. לכבוד השם יתברך. וברחוב שלנו היום, רבותיי, זה מצוי באלפים, זה הכל לכבוד השם. כי מחפשים אותנו. מחפשים למצוא איזה משהו ש... הנה, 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 אתה רואה, זה הדתי. ככה זה עובד. כשאתה עושה מעשה, כל דבר תשים לב. כשאני עושה את זה דבר, נבדוק. זה חלק? זה נראה טוב מהצד? אפילו ש... זה טוב, אבל זה לא נראה טוב.
גם הנראות קובעת. זה לא נראה טוב. עזוב את זה. זה לא נראה טוב. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, שלחלל שם שמיים זה דבר נורא והיום. מה הפשט בחילול השם? חילול השם פירושו של דבר שגם שמתחלל שם שמיים זה אומר שאנשים אומרים תראה זאת תורה וכך מתנהגים האנשים כמו שגמרא מסכת יומא שתראה את זה שלמד תורה איך מתנהג אוי לו למי שלומד תורה אוי להם למי שבנים בניהם תורה זה אנשים לא מתלונים על הבן אדם הם אומרים זה על זה הם מאשימים את התורה חלילה כי אנשים טיפשים לא מבינים שתורה מלמד רק דברים טובים אני לא ראיתי אחד שעושה מעשה רב וחילוני אוי לו לחילוני אוי לו למי שעשה את הבן שלו חילוני לא ראיתי מעולם איך אמר פעם אחד הגדולים אמר שחרדי עושה משהו כל המדינה יודעת שחילוני עושה אף אחד לא אומר אומר למה פשיטה מה יקרה משמע לה כאילו החידוש אומר מה תראה לך שכלב נשך בן אדם מה יכתבו בעיתון כלב נשך בן אדם כלב נשך בן אדם תראה לך שיש סיפור שבן אדם נשך כלב כל המדינה היה בן אדם אחד תפס עוד ואילה דפק לו ביס באוזן כל המדינה וואו בן אדם נשך כלב זה חידוש, זה משהו לא נצפל. כשחרדי עושה משהו, זה לא הגיוני, הוא לומד תורה, איך אתה עושה דבר כזה. זאת אומרת, יש כאלה אנשים, הם מזלזלים לך בתור דתי, מצד שני הם הכי מעריכים, שימו לב. שימו לב למציאות. אתה לא מתבייש? תוריד את הכיפה, תוריד. ראיתם פעם אחת, אתה לא מתבייש? תוריד את העגיל שלך, תוריד את הקעקוע. תעשה עוד קעקוע, תראה כמו מוחמד. אבל כולם מבינים, תשמע, כיפה זה מסמל על ישרות. על צדיק, על עובד השם. לא מתאים לאחד כמוך לעשות זה. זאת אומרת, במילים שלו הוא כבר אומר הכל, הוא אומר, אתה בן אדם נעלה. הוא מגלה את זה. תוריד את הכיפה, למה תוריד את הכיפה? תוריד את הזקן! מה קשור הזקן? תוריד את הקוקו. מה קשור הקוקו? למה אני רוצה את זקן? כי זקן מראה על שלמות. אתם יודעים? היה פעם איזה רב אחד גדול. הוא היה צריך הלוואה. הוא ניגש לאיזה גוי. ביקש מהלוואה. אמר לו הגוי, כן, הלוואה, אני אתן לך, הרב, כבוד הרב, אבל... מי הערב שלי? אמר לו, תחזיק בזקן שלי, זה הערב שלך. שמעתם פעם אז כזה ערבות? אני אתן לך את הזקן? או שיביא לו את הקסקסים שיש בפנים, מה הביא לו? הערבי אמר לו, אני מאמין. תחזיק לו את הזקן, והלך. ככה היה, הם כל כך האמינו, וזה היה, זהו, מילה, הרב נתן לו את הזקן, זה הזקן. הוא מבין שזה משהו גדול. הם מסתכלים על זה בהערצה, כי הם מבינים מה זה גדולי ישראל. גויים, בזמנו, ואפילו שלא בזמנו, גם היום שכאלה, היו הולכים להתדיין לא אצל הפחה, ולא אצל הקאדי, ולא אצל המופתי, היו הולכים להתדיין אצל רבנים גדולי תורה. גדולי תורה, היו הולכים להתדיין אצלם. כי הם היו יודעים שהם שיא הישרות ושיא האמת. אין אצלהם משוא פנים. גם אם גוי יבוא ויתלונן על יהודי שגנב אותו, הרב יהפוך את העולם למצוא את המציאות. יהפוך את העולם. אין דבר כזה. רבי יעקב אבוחצירא עליו השלום, מלא גויים היו באים להתדיין אצלו למשפט. מה אתם הולכים? אמרו, זה גנב בעצמו, נלך אצלו. הולכים לרב. היהודים, גדולי ישראל, ישרות. התורה לימדה אותנו להיות ישרים. שום שקר. כקטון כגדול תשמעון. מה? וכי כשיש משפט ליהודי מול גוי, אני אמור ללכת לטובת היהודי? חס ושלום. אם היהודי טעה, ישלם. מה זה כמו בגץ? תמיד שיש יהודי מול גוי, הגוי מנצח? למנצח בין גילות מזמור שיר. שמעתם השבוע מה היה? וואלה, יהודי יש לו בתים, שלו, שלו, בעלות פרטית, טאבו, שלו. באים ערבים, גרים לו שם. איך זה נקרא, שייח סילואן האזור הזה, איך זה נקרא השכונה הזאת, שייח ג'רח? מה אמר בשמעון הצדיק שם? מה אמר הבגץ? רבותיי, הערבים יישארו. לא יישארו, זה הבית שלי. אבל שישלמו סכום סמלי שכירות לבעלים. מה זה? מה זה? אני רוצה לראות אנשים בהרצליה פיתוח מהסוסייטים האלה. אנחנו נבוא כמה חרדים, ניקח להם את הבית. אם לשם ייחוד לפני זה. נעשה לשם ייחוד, קודשה ברכות שכינתה, חילו, רחימו, רחימו, תחילו.
הוציא אותם מהבית ואני אגור, אגיד לבית משפט, אני אשלם על שום סמלי. אתם יודעים מה יעשו לי? על כל עמוד חשמל תראה תלוי חרדי. מה זה הקשמשים האלה? בואי נה, זה בית שלי. והכי מצחיק, השבוע אני שומע, אחד מהכתבים החילונים אומר, הוא אומר לבן גביר, תגיד, זה לא יום בשורה בשבילך? אבל בשורה על מה? זה תעודת עניות למדינה, צריך להפוך את המדינה, איך זה הגיע כזה? הוא אומר, כן, אבל תראה, בית משפט צריך לשבת בהם, נתן להם סכום סמלי. אתה מבין כמה הם מעוותים מהאנשים האלה? אין יושר, אין כלום. רבותיי, כשאין תורה, יהודי נהיה יותר גרוע מגוי. אני מתערב אצלכם שאם בגץ היה בגץ של שופטים גויים, המדינה לא תנרד ככה, מבטיח לכם. מבטיח לכם. גם אם היה שם פחות וקדי ומופתי ומה שאתם רוצים, הם עושים פי אלף יותר טוב מהם. אפילו השופטים בסדום ועמורה יורים אותם, אומרים להם, בואי נאשריכם. לא הגענו לכאלה מחשבות, אתם עקבתם אותנו. בסדום לא הגיעו לרמות כאלה, אני אומר לכם, אני בטוח. זה מטורף. כשהיו באים להתדיין אצל הרב, יהודי וגוי, רבותיי הרב היה מקשיב טוב. ואם היה רואה שהיהודי גנב, אוי ואבוי לו. פעם היה סיפור. זה היה סיפור שהיה, לא זוכר איזה תקופה זה היה, לא משנה. היה איזה יהודי אחד, לידו, ממש סמוך אליו, קיר מפריד בינו לבין הגוי, היה איזה ערבי. אבל היה ישר דרך, חי את החיים שלו, והיה עובד, קשה למחייתו, אבל היה חוסך כסף. חסך, חסך, ממש, הרבה כסף. מטבעות זהב חסך. וכל פעם היה נכנס לתוך המחסן שלו, איפה שיש לו שם את החביות, היה שם בפנים את הכסף. שכן שלו היהודי, לא היה איש ישר, הציץ, שומע רעשים, הציץ, רואה את ההוא, בדיוק איפה הוא שם את ה... איפה הוא שם את המטבעות, באיזה זה, ואיך הוא מכסה את זה? בידו בארון. חיכה לשעת כושר, ונכנס וגנב את זה. פתאום יום אחד שומעים צרחות של החיים, כל האזור זז. צרחות אימים. הגוי הזה ראה שגנבו לו את כל עמל חייו. הפך את העולם. והוא מחכה איזה זמן, ורואה שהשכן שלו היהודי פתאום קונה דברים בערימות, פתאום, או גם אבא, לא מסתיר, כאילו. פתאום קונה הכל בגדים הכי יקרים. בואי נה, יש קיר מפריד בינינו. בטח הוא עשה את זה. ניגש אליו ואמר לו, תשמע, אתה לקחת לי, מה, אתה חושד בי, טיפש, מאיפה יש לך את הכסף? עכשיו קיבלתי ירושה מדוד שלי באמריקה. מעניין, בדיוק דוד שלו באמריקה מת. ולדוד אין למי להעביר רק לזה. מה דודך מדוד היפה בנשים? שאלה, אין תירוץ. אבל מה הוא יגיד לו? זה מסכן בצרתו הגוי הזה, שבר לו הלב אחרי שבועיים, אמר, מה, אני משוגע? נלך לרב. הלך לרב, בכה לפניו. מה לו, כבוד הרב, אני אומר לך, הכסף שלי נעלם. אתם היהודים, יהודים כאנשים ישרים, ואתם הרבנים בפרט, אני בטוח שהוא גנב לי. אומר, מי לך שגנב? אמר, תראה איך הוא מתנהג, הרב. הוא קונה הכל, הוא אפילו לא מסתיר את זה. מילא היה עובר לעיר אחרת, לא היינו שמים לב. זה גלוי לעין. כולם שואלים איפה הכסף שלו. שאלתי אותו, שהוא הביא, קיבל את זה מדוד שלו בירושה, באמריקה. אמר לו, מה? נלך הביתה, בעזרת השם, אני מבטיח לך, הכל יהיה בסדר. אני אחזיר לך את הכסף. תשמעו איזה חוכמה של תלמידי חכמים. הרב קורא לו. אבל לא יודע שהרב קורא לו בשביל זה. מי חולם שהוא ערבי, יצבע אותו אצל רב. זה לא הולך. היה בשוב בבית, חכה. הוא מגיע, אוי, שלום עליכם! מה שלומך? איך אתה מרגיש, רב יחיאל? מה קורה? איך עסקים? אני לא מבין, באמת אני לא מבין אותך. שמעתי שהתעשרת עושר רב, אתה לא בא לתרום לי קצת לישיבה, לכהנה, אתה לא אוהב את הרב. הרב צודק, הרב צודק, נכון, אני אביא תרומה הגונה. מה, בוא תספר לי איך התעשרת, איך זה? כבוד הרב, זה דוד, באמריקה, כמה מוכר לרב את הטוטים האלה, טוטים לא מעוסרים, רכובים. דוד באמריקה, זה ויח, זה... מה אתה אומר? איזה דוד יקר, יקר שבעיקרים, ככה. כן, ברוך השם, יפה מאוד.
בסדר גמור. אז אני מחכה לתרומה שלך. כן הרב, מיד. לא יחר הנער לעשותו. אל תגיד כמו אלה, בדרך כלל בנם שצררה להביא כסף. כשזה גנוב, אין בזה יצררה, זה לא שלך. אלא חיביל הרב, חבילה מטבעות זהב. או, רבי יחיאל, השם יברך אותך. הרב מסתכל, מסתכל, אמיון הרב. יחיאל, אני מאוד מקווה שאתה לא הסתבכת. אתה יודע, יכולים להוציא אותך להורג. איך זה הגיע להורג עכשיו? אני מקווה מאוד שאתה לא מרפא בסיפור הזה, כן? אתה באמת קיבלת ירושה מידות באמריקה? כן, בטח. אתה יודע שהערבי שלידך נגנב לו מטבעות וכולם היו מזויפות והמשטרה בדרך אחרי הבן אדם. רגע, הרב, מה באמת? הלו כן, אבל שלך זה מהדוד מאמריקה, לא? הרב, זה לא בדיוק הדוד באמריקה. זה הדוד מעבר לחומה. הרב, תקשיב לי טוב, אתה לא רוצה להסתבך? תביא לי מהר את כל זה, אני יודע איך להציל אותך מזה. מהר את כל ה... את כל החבית לפה, את כל הקדים הזהב לפה, מהר, מהר, אני תשתש את זה, יש לי הקשרים, אל תדאג, אני אוציא אותך מזה, אני אומר לך, הם כבר בדרך אליך. הוא רץ הביתה, מביא את הכל. אומר לו, אתה בטוח שלא נשאר משהו בבית? הם יבואו, יעשו לך חיפוש. אני הולך להביא את השאר. קיצור, אתה הביא את כל הכסף. אחרי שהביא את הכסף, אומר לו, הרב, לא משטרה, לא גרביים. אתה גנב! איך העזת לגנוב מהשכן שלך? מה חשבת, שבגלל שזה גוי מותר לגנוב? איך אתה עושה חילול השם? תתבייש לך! תעשה תשובה מיד! הרב קרא לגוי, בבקש ממנו סליחה. דוד באמריקה, כעליקי. ולא, דוד באמריקה יש לו. אתה יש לך פרצוף לדוד באמריקה? דוד בעזה אין לך. איזה דוד! איזה דוד! שוגע! הוא ביקש סליחה, ירד על הרגליים, ביקש סליחה מהרב, הרב אמר לו, קח את הקטן לו ביד, תן לו אותו חזרה, כבוד הרב, אתם היהודים האמיתיים, אתם הצדיקים, וואלה, אם הייתי הולך לשייך, אולי היה מוציא את זה ממנו, ולא ישם את זה אצלו, אני אומר לך, אלו, קח את הכל בשבילו, וואלה, אין כמוכם בעולם, נשק לרב את היד, אמר לו, הרב, אני רוצה לתת לך תרומה לישיבה שלך, שמעתם? לקח חבילה, נתן לרב, אמר לו הרב, עכשיו בשביל זה שלא יקנה בי, גם זה בשבילו. נתן לו. אמר לו, אתה אל תגנוב. דע לך בתורה של מוסה, בתורה של מוסה כתוב, לא תגנוב. השם ישבור לך את הידיים שלך, הוא אומר לו. אם היית בסעודיה, מוריד לכם עכשיו יד. וזהו, ככה זה נגמר. תסתכלו רבותיי, חוכמה שלך, סיפרתי לכם פעם, גם פעם היה איזה מישהו, אנשים אוהבים לעשות שטויות, אז היה פעם גם כן איזה אחד, הוא גם היה עובד שנים, שנים, שנים אצל בעל בית עשיר. אתה עשיר, מה אתה שם את העין שלך על מישהו אחר? אז הוא היה עשיר גדול, והיה לו עובד שהיה עובד אצלו, עובד נאמן, שנים היה אצלו, וחוסך פרוטה לפרוטה כחדן את ילדיו. 30 שנה הוא חסך כסף, זה היה סכום יפה, כמו תגידו היום איזה 300 אלף דולר. סכום גדול, אגדי, בשבילו. והעשיר ההוא יש לו מיליונים. אבל אתם יודעים, תמיד יש לו את העין על כבשת הרש. והוא כל פעם היה קולט, פתאום הוא שם לב שהוא מחביא בין החביות של היין שלו, הוא מחביא את הזהב, את הכסף הזה. הוא חיכה לשעת כושר, יום אחד הלך, גנב לו את כל הכסף. איזה רשע אתה, זה כבשת הרש, יש לך מנוול שכמוך, יש לך, למה אתה נוגע במישהו אחר? למה? טוב. זה בא גם כן, צרחות, התהפך העולם, בא לבעל הבית, תחזיר לי את הכסף שלי. חצוף. בור ששתית ממנו מים על תשליך בו אבן. אתה... ראתה הטובה, אני שנים מפרנס אותך ואתה אומר לי שאני גנב? אומר לו, יא חביבי, אף אחד פה לא מחוץ ממני וממך, תחזיר לי את הכסף שלי, תסתלק מפה. זה הלך לרב, אומר לו, כבוד הרב, ככה היה וככה בא, אני מתחנן אליך, תוציא את הדין לאור, אני מתחנן אליך, כבוד הרב, תוציא את הדין לאור, תעזור לי. אמר לו הרב, בסדר, לך הביתה. הרב קרא להשיר, אמר לו, בואי נעלה. כן הרב, תגיד לי, אתה לקחת את הכסף של... תשמע, אני שמעתי סיפור, הוא בא אליי, גם לרב הוא הגיע, זה השקרן הזה, הרמאי, הכפוי טובה הזה,
ככה הוא אומר עליי, אומר, תראה, כן, הוא אמר לי, ואני לא מסוגל להאמין עליך, אתה יהודי צדיק. זה לא יכול להיות שזה אתה. עכשיו, השיר הזה, ממה היה מתפרנס? היום מתחת לבית שלו, היה לו מאות ואלפים של חביות יין. היה מוכר והיה מסתכר מזה. זה כל הכסף שלו. זה שווה מיליונים שם. אתה אומר לו, הרב, חס ושלום בך, אינני חושד, אבל אני חייב להוציא עכשיו מכתב בכל העיר, שאסור לקנות בחיי, כל העין שלך יין נסך. למה? אמר לו, כי אתה יהודי צדיק, אתה בחיים לא תיגע בזה. אז מי כנס לגנוב? רק גוי גונב, יהודי לא גונב. ואם גוי נכנס בין היין, אתה יודע מה כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה? גוי שנכנס, שכשך את היין, כל היין נסך. אני מצטער מאוד, אני חייב להוציא הודעה. השמש בית הדין, תבוא בבקשה, תעשה לי מכתב. כבוד הרב, מה נסך? מה פתאום נסך? רגע, אולי אני אמצא את הכסף, חכה, אני אחפש אותו, אולי אני אמצא, הוא לא יודע לחפש. חצי דקה הוא חזר עם הכסף. מצאתי! הוא אומר, הרב, יופי! מזל, היינו עושים לך את כל היין עכשיו. ברוך השם שמצאת. איפה הוא מצא את זה? בכיס שלו הוא מצא את זה. הוא מצא את זה. בכיס שלו הוא מצא את זה. חוכמה של חכמים, שידעו איך לעבוד. אספר לכם עוד משהו. תשמעו, גם גוי ויהודי. גוי אחד, גם כן היה, היה בבית מלון, היה שם בבית מלון, ונכנס למלון של יהודי. אבל יהודי חמדן, יהודי שהוא בעל מידות מושחתות. גם כן היה ככה, הלך ישן בבית מלון, וכשהוא ישן בבית מלון הוא שם מתחת לקרית שלו את הארנק שלו עם כל הכסף. מסכן, זה כל הכסף שלו. טוב. יצא מהמלון ושכח לקחת את הכסף, את הארנק מתחת לקרית. הוא כבר הגיע לתוך העיר, הוא בא לנסוע, ג'ו! הוא רץ חזרה, אבל בעל הבית מלון החמוד שלנו כבר הספיק לנקות את החדר, לנקות את הארנק משמע. שלום עליכם, מה חזרת? היה לך טוב אצלנו, אתה רוצה עוד פה עוד חדר? לא, לא, אמר, אני שכחתי משהו בחדר, רוצה לבדוק, בבקשה, לך. אין לי כלום, אומר, תגיד לי, איפה הכסף שלי? איפה הכסף שלך? אני יודע. מאז שאני יצאתי, אף אחד לא היה פה. זה רק אני ואתה, איפה הכסף? מה? אתה אומר לי? מה? זה מסכן, לא ידע את נפשו, מה הוא יעשה? אין לו איך ללכת, אין לו שקל, אין לו, כל הכסף שלו שלנו. מה עושים? חושב, חושב, אומר, או, רב היהודים, אין מישהו אחר. ניגש לרב, סיפר לו את הסיפור, אומר לו, כבוד הרב, וואלה, אני אמנם לא יהודי, אבל וואלה, חרם, ככה עושים, זה, בן אדם הזה עשה לי ככה. אומר לו, הרב, תשאר פה, לך, לך הצידה, תלך מפה. הרב אומר לו, זה, תקרא לו. או, זה מגיע. מה שלומך? איך אתה מרגיש? אתה מדבר איתו, זה, זה. עכשיו הוא יודע שזה בן אדם אוהב דאווין, יש לו קופסה של טבק מזהב. ויש לך קצת טבק? אוקיי, טבק, בבקשה. הרב לוקח את הטבק, מריח, מסיק לדבר איתו לאט לאט, והרב מחזיק את הקופסה של טבק, משחק אותה ביד, סמן לשמש שלו, נותן את הקופסה ביד. אמר לו, שנייה, אני בא. הרב יוצא, אומר לשמש, לך לאשתו של זה, תן לו את הקופשה של דבק, תגיד, בעניך אמר, תביא את הכסף שהיום הוא לקח, בבית מלון שהוא לקח, הנה הוא הביא את הסימן, זה את הקופשה של הדבק. זה היה הסימנים אצלהם, אישה, מיודע, אתה בא לקופשה שלו, זה? כן, אדוני, נראית אשתו של בעל המלון, כן? בעניך הביא את הקופשה של הדבק, אמר שזה הסימן, שתביא את הארנק שהוא יקח היום בחדר. שנייה. הרב חזר, הרב בא להוא, קח את הכסף שלך, לך! ולא השם ישבור אותך כבוד הרב, כפרה על הראש שלך, איך עשית את זה? מה אתה שואל שאלות? לך! אחרי זה, נכנס, יושב ודבר איתו, כתב צבק שלך, אח שלי. זהו הרב, זהו. בא הביתה, אשתו אומרת לו, זה ששלחת עם הקופסה של הטבק, החזרתי לו את הארנק. מה? הבין הכל. חכמי ישראל, דעת, תורה נותנת לבן אדם מחשבה, לדעת איך לפעול גם נגד אנשים שהם מפוקפקים ורמאים. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, גם לא לגרום, מה זה אני אומר, לא לגרום למישהו אחר להחטיא אותו ולהכשיל אותו. דעו לכם, אדם שלא שומר על חפצים שלו, וגורם למישהו אחר גם לגנוב אותו, זה גם לא בסדר. למה אתה נותן לאדם פתח של ניסיון? בשביל מה? חפץ חיים עליו השלום, פעם היה יושב בבנק, בבנק. אתם יודעים מה זה בבנק? ישב בבנק עם המנהל, ועל השולחן שלו, רובלים ושטרות מיליונים. עכשיו, הוא לא מפחד, חפץ חיים. צדיק יסוד עולם.
אם יש מישהו בעולם שיכול לסמוך עליו זהו. השאיר אותו בחדר עם כל הכסף ויצא החוצה. חפץ חיים יצא צועק לו, איחוד, איחוד, איחוד. איחוד, מה יש שם, אישה? לא ראיתי. אמרנו, לא אין אישה. אז מה, יש כסף? תפסים אותי ביחד עם כסף, איחוד. אחר כך יגידי, נקחו, נגעת. אל תשאיר אותי פה בניסיונות, אני לא נמצא ליד כסף. זאת אומרת, רבותיי, שגם להשאיר אדם, יש אנשים עשירים, את האוטו, אני רואה אנשים, זה מטורף. משאירים את האוטו דלוק והולכים. למה אתה עושה את זה? משוגע אחד יעלה, יגנוב לך את האוטו. כמה מקרים כאלה היה בלי סוף? למה? כסף לך לא חשוב, אין לך עכשיו ככה, הוא גם מגיע גם למשקרים עם הביטוח. אם מישהו השאיר מפתח באוטו, ודאי שאין לו ביטוח. איך האוטו היה? נעול? נעול. גן נעול אחותי קלה. גן נעול מעין חתום. של החייך פרדש רימונים. עם פירים מגדים, כפרים עם נרדים. הוא חושב לקחת, אתה גזלן. אתה גוזל את הביטוח. אתה חייב להודות ולהגיד להם, חבר'ה, המפתחות היו בפנים. אז אומרים לך, הדיני, המפתחות בפנים, סע לשלום. אין אותו. למה אתה עושה את זה? הכשלת את אותו אחד, הכשלת את עצמך, בשביל מה הסיפורים האלה? שמור על הממון שלך. התורה חסה על הממונם של ישראל. אסור לאדם להפקיר ממונו בצורות כאלה. למה אתה עושה ככה? תלך בצורה נכונה. שמור על מה שהשם נתן לך. צדיקים חביבים אליהם ממונם יותר מגופה. יש סיפורים של מסירות נפש שהם לא יתכנו בכלל, שאתה שומע אותם אתה משתגע, מהתעצומות נפש של בני האדם. אני סיפרתי לכם פעם, תספרו סיפורים חילוני איך התמודד לראות בן אדם חרדי. שמעו, היה אחד, סיפרתי לכם את זה פעם, מזמן, היה אחד היה עובד בעזר מציון. עזר מציון. הביאו לו אמבולנס, אותה שנה, אמבולנס כמו היום של שנת 2018. אמבולנס, יקר מאוד, אבל ישן עדיין, 3 שנים על הכביש כבר. גם עולה המון כסף, עם כל האבזור, עם כל הזה, וזה היה, אני יודע מה, איזה שברולט גדולה, או משהו כזה ענק. חכם שלנו עלה הביתה, ושכח את המפתחות באוטו. בבוקר הוא קם, האוטו נגנב. טוב, אדוני, חברת ביטוח, מזמינים אותו, נגנב האוטו. כן, אדוני, שואל אותו, סוכן ביטוח. מה? אנחנו צריכים לתת לך אוטו חדש, רק בוא תמלא את הציר, מה היה? אמר לו, מה היה? סגרתי את האוטו, אמר, האוטו היה נעול, אומר לו, לא. מה לא? לא מפתחות? אמר לו, היו בפנים. אמר לו, אתה יודע שמה שאמרת עכשיו, אין לך אוטו. אבל אני מוכן להעלים מים, בוא נכתוב שהמפתחות לא היה בפנים. אמר לו, תגיד לך, אני נראה לך, יש לי פרצוף של גנב, אמרו לו, אז מה תעשה? אמרו לו, אני אתמודד עם זה, אני אשלם כסף לארגון של עזר מציון. זו טעות שלי, אני פושע. אני חייב לשלם. אמרו לו, מה? תגיד לי, אתה רציני, אתה יודע כמה כסף זה? אתה יש לך פרצוף לשלם את המחיר הזה? אמרו לו, יש לי פרצוף, אין לי פרצוף, אני חייב, אני אשלם. אני אשלם לך את השלומים, אני אשלם. זה כמעט התעלף. אמר לו, טוב, טוב, לך, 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 לך! אני אדבר איתך. אותו אחד היה חילוני, מובהק, השתגע מהסיפור. קרא למנהל הגדול שלו, מנהל חברת הביטוח, אבל הבית, אמר לו, תשמע, סיפור כך וכך. אמר לו, מה? יש עוד אנשים כאלה? תקרא לו. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא קרא לו ואמר לו, תשמע, אני שמעתי את מה שאתה אמרת, ואני התפעלתי כל כך מהסיפור שלך, אני תורם לכם אמבולנס חדש. הוא הלך וקנה אמבולנס, לא 2018, 22 עם ניילונים. אמר לו, בבקשה, הנה המפתחות. זה מתנה ממני. אתם מבינים מה זה? אנחנו לא פוגשים דברים כאלה, מה זה? ישרות, ואיתם נקיים. מה זה רבותיי לשקר? לפני כמה זמן בא אל אחד התלמידים, עשה את האוניים בפנועה? קיבל פצצה על הכביש. הלך לעורך דין, אמר לו, תגיד ככה, תגיד ככה, תגיד ככה, תגיד ככה. הוא כבר התחיל לשתף איתו פעולה, פתאום קיבל שכת. רגע, מה אני עושה? ניגש אליי, אמר לי מה? אמרתי לו, תגיד לעורך דין שיבטל את כל התביעה, זה גזל גמור. העורך דין חשב שהוא משוגע, אמר לו, תגיד לי, זה מלא כסף. אמר לו, הרב אמר לבטל, זה גניבה, ביטול. ביטל הכל. זה גיבור. מה זה לקחת כסף שלוש לך? תגיד לי, מה זה שטויות הללו? מה אנשים חושבים שאתה תיקח כסף, זה קשה לו ייקח לך אותו מהעיניים שלך, יוציא לך אותו. בשביל מה? למה? אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיים לגזלנים האלה שהם גוזלים, אלא מחייבים אותי להוציא מהם כסף להחזיר. בשביל מה אתה עושה את זה? למה? הרי מה שלקחת, יקחו לך, ולא רק יקחו לך את זה, יקחו לך עוד. בשביל מה? ת
תהיה ישר. הולך בתום, הולך בטח. לא לכם רבותיי, כסף שבא בישרות נשאר בידיים של האדם. כסף שבא בעקום, הולך עקום. תהיה ישר, תהיה נקי, אנשים יאהבו אותך. השמיים יאהבו אותך. אוהב תמימים השם. הקדוש ברוך הוא אוהב את האנשים הישרים, את התמימים, את אותם אנשים שיש להם עקרונות, והתהפך העולם, הוא לא זז מהעקרונות שלו. אדוני, זה מה יש, ככה אני. מה זה? אני מוכר את האלוקים שלי בשביל כסף? מה, אני שוכח פתאום את כל התורה שלי ואני מוכן לריב עם מישהו פה באמצע הדרך בכביש או בתור בבית מרקחת, לא משנה איפה, ואני מחלל שם שמיים? חילול השם רבותיי זה אבון שהוא הכי חמור בכל התורה כולה, וזה אבון יחידי שיכול רק דתי לעשות אותו. חילוני לא יכול לעשות חילול השם. אנחנו עושים חילול השם, וזה אבון הכי חמור. הגמרא אומרת אין אבון יותר חמור מזה, ככה ברבה חילוקי כפרה, הגמרא במסכת יומא. זה נורא ואיום. אז למה אני צריך לחלל שם שמיים? צריך להיות ישר. הרבה פעמים אתה נראה פרייר מהצד ודפוק, ואיזה שלומיאל ואיזה לפלף. עזבו את כל המילים האלה. שאל את עצמך אח שלי, לא מה הם אומרים, מה הקדוש ברוך הוא אומר עליך עכשיו? אני שואל. הקדוש ברוך הוא מנשק אותך ומחבק אותך, אומר למלאכים, תראו איזה בריאה יש לי בעולם שלי. תסתכלו איזה בן אדם. תראו איך הוא מוכן לקבל את כל הביזיונות ואת כל הכל הכל, אבל הוא נשאר בישרות שלו. חפץ חיים כותב, אם אתה עובד בעבודה אצל בעל הבית, וזה הפרנסה שלך, והוא מבקש ממך לדבר לשון הרע על אחד הפועלים, אומר החפץ חיים, אתה מצווה מדאורייתא לעזוב את העבודה, להישאר בלי פרנסה, שאין לך מה לאכול, ואסור לך לדבר לשון הרע. מה זה, תירוצים? אז איך אני אחיה? אז תחליף את הקדוש ברוך, אם אתה לא מאמין בו, אז למה אתה עובד אותו? לך תעבוד לבודה, תלטף לו את הקרחת. מה אתה בלבל את המוח? יש אלוקים או אין אלוקים? יש הלכה או אין הלכה? לא הבנתי. אם יש הלכה זה עד הסוף, לא זזים. זה הדין, כמה שהוא קשה, אם לדין נקבל, נגמר הסיפור. נעשה ונשמע. אין לי גיון. רבותיי, אנחנו חייבים להיות ישרים. א' ב' של יהודי זה קודם כל ישרות, להיות בן אדם. לעולם יהיה אדם, אחרי זה יראה שמיים. כשאדם מתנהג בחוכמה, בצניעות, בענווה, מדבר בלשון יפה, מה הבריאות אומרים עליו? אשריו של פלוני שלמד תורה, אשרי אביו שיגידלו ולימדו תורה, אשרי רבו שלימדו תורה, כולם מתהללים בתורה. זה קידוש השם. ויתם נקיים מאדוני ומישראל. אדם צריך להיות נקי, נקי, שום חשד, ואם יש טיפת חשד נקה אותו, נקה אותו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כל אחד, לא משנה מי אתה ומי את. מסתכלים עלייך, יש לך מטפחת, גברת. מסתכלים עלייך, רואים אותך בת בית יעקב. את הולכת ברחוב, מדברת בקולניות, זה חילול השם. אישה צניעות שלה זה לא מתבטא רק במלבושים. אישה צוחקת בקולי קולות, זה חוסר צניעות. אישה מדברת עם כל גבר, זה חוסר צניעות. אישה מדברת עם גבר בצורה של פתיחות, מה זה לא לך, הענייני, זה חוסר צניעות. זה חילול השם. זה חילול השם. מה, אני לא מבין. מה חושבים, שצניעות נגמרת רק במלבושים? ממש ממש לא. הפוך אני רוצה לומר. אישה שהיא לא צנועה במלבושיה ולא צניעה בפה שלה, יאללה, נו, אז רואים, זה הכל סט אחד. אבל אחת שהיא צנועה במלבושים ואתה רואה את הפרוצה בדיבור, איך זה נראה מן הצד? איך אנשים מסתכלים? ראית את הדתייה הזאת? וואללה, מה זה? לא נראה טוב, ממש לא נראה טוב. יש כאלה מוכרים בחנויות, יש לו זקן, יש לו זה, פטפט עם נשים, חייך איתם. הלו, אתה מחלל שם שמיים. מי תראה לך לעשות את זה? מה זה? איך זה נראה? זה נראה, אתם יודעים איך זה נראה מהצד? זה נראה גרוע. למה? חברים, כל אחד מאיתנו ייקח את עצמו ויבין שבוא הנה, אתה מודל לחיקוי. מסתכלים עליך. זה דתי. יש לו כיפה, יש לו זקן. הלו, זה איזו שזה חרדית. תסתכל איך היא נראית. תראה איך היא מדברת. תראה איך היא מתנהגת. תראה, תתתתתתת. כל זה, רבותיי, לא טוב. לא, חיבור לא טוב. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, יקבל על עצמו. רק לקדש שמו יתברך. ואני מוכן להתבזות. מאלף ביזיונות, בשביל שחלילה לא יהיה אפילו קצה קצהו של חס ושלום ביזיון כלפי מעלה. ביזיון כלפי מעלה. אני שואל אותך שאלה. חס ושלום דורס ספר תורה הולך ליפול. חלילה. אתה מוכן לשכב על הרצפה שהוא ייפול עליך במקום שהוא ייפול על הרצפה? אבל תקבל מכה חזקה. אני חושב שכל אחד היה מוכן לזה. אז למה אתה לא מוכן לקדש שם שמיים? וגם אם אתה תקבל צ'פחה ותקבל ביזיון, אני אתבזה, אבל לא שם השם יתבזה. אני אתבזה, אבל לא שם השם. נוח לו לאדם. נוח לו לאדם שיקרא שוטה כל ימיו, ואל יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. שמעתם? נוח לו לאדם
שיהיה שותה כל ימיו, יקרה שותה, כל החיים שלך לך משוגע. ואל תהיה רשע שעה אחת לפני המקום, פעמים, שזה גובל במצבים של חוסר נעימות. אתה תדעו, זה מובא בהלכה. אדם בא לחתונה, זה קורה לכולנו. אתה בא לחתונה, ויש רבנים, לא יודע מאיפה הביאו אותם, מחלך, מחבור, מנהר גוזן, לא יודע, רב, ערב רב, הוא עוד מעט יהיה רב, הוא בערב של הרב, עוד מעט. לא יודעים הלכה ממינם ולשמאלם, הוא לא יודע לדפוק מסמר בקיר, הוא בא להיות עכשיו מקדש, עושה חופה וקידושין. הוא לא יודע דיני עדות. הוא לא יודע מה זה פסולי חיתון, פסולי עדות הוא לא יודע מה זה. בוא תהיה עד. מי הוא לוקח? אחד בחלל שבת, או מגלח סכין פניו בתער, או נותן יד לנשים, כל אלה פסולים לעדות. שתבינו, פסול. עכשיו, אותך הוא לקח, במקרה הוא צד אחד חרדי. אמר לך, בוא תהיה עד. אנשים מרגישים בזה כבוד. בסדר. תדע לך, ברגע שאתה רואה שהעד השני הוא פסול, אסור לך להסכים בחיים להיות עד איתו. זה מדאורייתא. אל תשיה את ידך עם רשע להיות עד חמאס. כתבו על זה הפוסקים. נוח לו לאדם שיקרא שותה כל ימיו, ועל יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. תגיד לרב מחילה, אני לא עד. למה? תגיד לו באוזן, זה פסול לעדות, ואתה פסול לחתן. זה תגיד לו גם בלחש, באוזן שלו. אתם מבינים מה אני אומר לכם? זה פשוט נורא והיום. אני ראיתי מלא אנשים שסיפרו לי, אח שלי, אומר לי, אחי, ביהוד סיפרו לי, אחי, אח, חיתן אותו זה, זה וזה היו עדים שלו. חללי שבתות בפרסיה. איך אתה לוקח אותם? איזה מין רב זה? איך עושים דברים כאלה? זה מטורף, זה אנשים שמטורפים, אני לא יודע מה, מה אתה בא לעשות אם אתה לא יודע את המקצוע, אל תעשה אותו, זה גודה. לא בושה להגיד לא יודע, לא יודע, לא יודע, לך אחורה. למה לגעת בדברים שאתה לא יודע לגעת? רבותיי, הזוג הזה לא נשוי, שתבינו, הם הולכים וחיים ביחד והם לא נשויים. עדים פסולים, זוג לא נשוי. זה נורא בעיום, למה? על מה אתה לוקח את האחריות הזאת? מי עושה דברים כאלה? לא חלילה, אינני מדבר על אף רב. אינני מדבר על רב מסוים. אני אומר שיש כאלה, בפרט היום שיש רבני צוהר, צוהר תעשה לטבע. אני מזהיר אתכם. רבותיי, יש לכם במשפחה אנשים שמתחתנים, יש כאלה, זה הרב הזמר, זה הרב עם החצוצרה, זה הרב עם המנדולינה, והוא בא עם קורדיון, וזה בא עם חמתו. איך הביתה אתה והיא ביחד? תגיד לי, מה אתה מבין לי? זה רב, זה ערב רב, זה אנשים רשעים. רבותיי, היום יש רשעים, שהם בעצמם מחללי שבתות יבואו יקדשו אותך. אתם מבינים מה זה? זה אפילו לקבור מתים לא יכול. מה אתה מביא אותו? אני אומר רבותיי שכל אחד יהיה חכם, שים לב, שים לב, ושמת סכין בלועיך עם בעל נפש, אתה אומר שלמה המלך, תסתכל טוב מה עומד מולך, ראית משהו לא לעניין? סליחה, אני לא בתמונה. מה? אני לא רוצה להיות עד נשמה, אני לא, אני קיבלתי על עצמי לא להיות עד, אכפת לי איך תעשה את זה, אתה יכול באמת להשפיע, יש כאלה, אני חושב שלא כדאי, יש רבנים כאלה, אם הוא רב, אתה תגיד לו, תשמע הוא פסול לעדות, הוא יצא עליך למה הוא מרגיש שיצאת אותו קטן, לא, אדוני, אני לא עד. תסתכל טוב, ואני אומר לכם, שכאלה לקחו לעדות קרובי משפחה שהם פסולים לעדות. הוא לא יודע מה זה ראשון בשני, ראשון בשלישי, הוא יודע דיני עדות, הוא למד בחיים שלו. אתם יודעים כמה מבחנים אני עשיתי כדי להוציא את הרבנות הזאת, את הקטע הזה של לעשות חופה וקידושין, מה זה בדיחה? אני מסתכל לפעמים, מסתכל על פרבים, על חופות, אני נושך את השפתיים, אני רואה דברים מזעזעים. ממש. יש אחד, כתובה הוא לא יודע לכתוב. לדעת לכתוב כתובה, זה לדעת הלכות. כסף זוזה מתן. חתן מתחייב לקלה כסף זוזה, לבתולה זה 200, ולאלמנה או לגרושה זה מנה, מנה זה 100, מתן זה 200. מתן, איך כותבים מתן בארמית? מם א' ת' נון. אחד כתב מתן, מם ת' נון. שאלו אותו מה זה מתן? אומר מתן, מה שהוא נותן לה. הוא לא יודע מה הוא כותב, והוא כותב כתובה. לך תכתוב קבלה במקולת, מה אתה עושה פה? אז זה מטורף! איך אתה מתעסק בנושא שאין לך בו לא יד ולא רגל? וחכמים הזהירו, כל שאינו בקי בטיב וגיטין וקידושין, לא יהיה לו עסק עמהם, לך הביתה! רבותיי, זה סכנת נפשות, זה חיתון, זה בנפשותנו. לכן אני אומר, רבותיי, כל אחד שיהיה חכם, אנשים בוחרים, מועל, יש את המועל המזמר, המועל מרקד, אתה בלבל לי את המוח. יו, יש מועל צדיק, הרב עובדיה, רק כועס על האנשים האלה. אל תביא לי מועל צדיק, תביא לי מועל מומחה. אומר הרב עובדיה, יש כאלה, מביאים, אני הייתי בבריתות, אומר הרב, המועל צדיק, אבל הילד צובל. הוא לא יודע, שעה הוא מסכן, כאילו, מה אתה עושה? הוא בא, תביא מסור של ענפים. מועל צריך להיות זריז, סלק! שנייה, הילד כבר לא מרגיש כלום. מועל צריך להיות מומחה, נכון שירא שמיים. אל תביא לי זה אבל.
והיום גם אנשים, אנחנו לא מביאים, מביאים רופא. מה? כמה עולה? 2,000, 3,000, זה עם הרדמה. תדעו לכם רבותיי, הרבה הרבה מהם, הברית שלהם פסולה. הילד כאילו לא מעול. כי הם לא עושים פריאה, הרבה מהם לא יודעים הלכות, הם לא עושים פריאה בכלל. הילד מל ולא פרע, כאילו לא מל. אין מילה. זה פשוט נורא והיום. צריך לידע את בני המשפחה ולהגיד להם, חבר'ה, תהיו רציניים, אנחנו עושים משהו, נעשה אותו כמו שצריך. אתה רוצה למול את הבן שלך, תמול אותו, אתה עושה צחוק. ליצנות מהעניין. בזה אני אסיים ואומר לכם, לפעמים אני אומר, לפעמים אנחנו טועים גם ברגשות שלנו. אני חייב לו, אני אתן לו להיות מועל. עזוב את החובות, תחשוב על הבן שלך. עזוב את השטויות, תקרא לבן שלך שם כדי שאחרים ימצא חן בעיניהם. לא, את השם הזה, הדודה שלי קראה. מה זה השטויות האלה? כאילו נהיה מונופול. היא קראה? לא, יש להם כבר את השם הזה. תגידו, מתי, איפה מה יש שטויות האלה? מה זה, יש מונופול? אני רוצה לקרוא גם שדודה שלי קראה, וגם אחותי קראה, וגם בגן נעול אחותי קלה. מה בלבולי מוח האלה? די כבר, נו באמת, מתי, זה דברים שטויות שהם בדור שלנו נהיו, זה שיגעון. אני רוצה לספר לכם סיפור. אני ראיתי ברית של ילד שבא להורים, לזוג הורים, אחרי 18 שנה. 18 שנה לילדים. את מי הם הביאו מועל? איזה אחד זקן שלא מל לפחות איזה 10 שנים. ידיו רועדות, הכלים שלו מתחת לכל ביקורת. אני הייתי בברית הזאת. אני הסתכלתי, אפילו שלא מסתכל על הבריתות, היה נראה לי משהו מוזר. אני רואה סכין מלוכלכת. אני רואה הכל מזעזע. והוא בא, אני לא צוחק אתכם, ככה. שמעתם מה אני אומר לכם? ואני אמרתי לו לילה לפני הברית, אל תביא אותו. הוא זקן, הוא לא מל הרבה שנים. ידיו רועדות, אסור להביא אותו. לא, אני חייב לו, הוא עזר לי. תגידי, מה אתה מבלבל את המוח? אתה משלם על חשבון בנך, אתה משלם לו? תן לו כסף. לא, לא, לא שמע. תקשיבו טוב. רבותיי, ואני מסתכל, הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו. מלא אנשים, זה היה ברית בגלל שהם בבעל אחרי הרבה שנים, פוצץ, זה היה 800 איש. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, אשתו לידו, והם מנסים לחבוש. רבותיי, הילד דימם בלי סוף. וההורים לא יודעים, זה מתחת לטיטול. הם באים הביתה, רבותיי, ילד מדמם למוות. למוות. אם קראו לאיזה מועל אחד, הוא הסתכל, אמר, מהר בית חולים, אמרו להם בבית חולים. הייתם מגיעים עוד 5 דקות, הילד היה מת. נתנו לו דם, נתנו לו זה. מה בסופו של דבר? הברית הייתה פסולה לגמרי, הם עשו עוד פעם ברית בבית, כי הוא בכלל לא מל, הוא רק חתך אותו. טוב שהוא לא גמר עליו. תגידו לי אתם, אני אומר לכם רבותיי, אני מספר לכם סיפורים, לא סתם בשביל לספר לכם. כי זה מציק לי שאנשים מגיעים לשטויות מחשבונות לא נכונים. בנה, זה הבן שלך! מה יש לך? אחרי 18 שנה אתה... לא מספיק שאחרי 18 שנה קיבלת אותה, ככה אתה מקריב אותו על מה? על חשבון החברות שלך עם בן אדם? תעזבו את השטויות, אבל רבותיי צריכים להיות מכוונים. יהי רצון שמרון עמי איתנו, מה אני אגיד לכם, רבותיי, יש לי הרבה מה להגיד בנושאים הללו, אבל אני אומר שכל אחד ואחד באמת, באמת, לקבל על עצמו קצת, להיות יותר דבוק בתורה ולשמע מה התורה אומרת, ולא לחסות חשבונות לבני אדם, נזכה כולנו לגאולה שלנו מרב ימינו, אמן ואמן, חצרו וניצרו. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר ומבקש מכל אחד ואחד מהיושבים כאן. רבותיי, ארגון קרבנו, למענכם, בשבילכם הוא כאן, לא בשבילי, לא בשבילי. אני אומר לכם, כל יום אני רק מגלה כמה אני חסר בבית שלי. כמה אני צריך יותר להיות בבית ואני לא מוצא את הזמן לבית שלי ואני נותן את חיי למען הציבור ממש ככה, השם יודע כמה אני מקריב ממש, יום ולילה אני לא מכיר את הבית הילדים שלי כועסים עליי ואני חושב שאני אפילו אולי צריך אולי לעשות איזה תיקון בעניין הזה אבל אני אומר לכם רבותיי באמת אני אומר שכל אחד ירגיש לפחות הכרת הטוב מינימלית אתה נותן במילה מה עוד זכר מחצית השקל אני מבקש שכל אחד ידאג לא לעצמו, ממנו מכל משפחתו כמובן, אחיו, אחיותיו, הוריו, מכריו, ידידיו, אנשים בעבודה, אנשים חילונים שלא יודעים מה זה, תסביר להם שזה מעלה גדולה, שזה פודה אותם. רבותיי, להעביר את הכסף לקרבנו. רבותיי, הישיבה שלנו בתקופת הקורונה נחלה פצצה. מלא אנשים ביטלו לנו הוראות קבע. אנחנו ארגון שאין לנו תורמים ענקיים. רבותיי, אנחנו ארגון שאין לנו עזרה לא מהעירייה ולא מהמשטרה ולא מהממשלה, מאף אחד. רק ממנו. ומהאנשים הטובים באמצע הדרך. ואני אומר לכם, צריך זכות, אני אומר לכם, צריך זכות לתרום למקומות הנכונים.
אני אומר לכם, אשרי אותו אדם שיודע לשים את הכסף שלו במקום הנכון. דעו לכם רבותיי, הארגון שלנו זה ארגון ששם וחרט על דגלו בכל הכוח לעשות ולעשות ולעשות ולעשות, וכל שקל וכל הגורה שלך נכנסת בדיוק לנקודה הנכונה. אנחנו לא מפסיקים יום ולילה, יום ולילה שבריא רבי שמואל בני שמשמור אותו, יום ולילה רק איך לקדם ואיך לעשות. ורבותיי, זה הכל בגדול, אתם יודעים, הכל חושבים בגדול, איך עוד ועוד ועוד. ואתם יודעים, הכל תלוי גם בקטע הזה, הכספי והממוני. אנחנו, מה לעשות, תלויים בכסף. לכן אני מבקש שכל אחד באמת יהיה גיבור, ויעזור, יבוא לעזרת השם בגיבורים, השם ייתן לכם משאלות לבכם, לטובה ולברכה. ועוד דבר אני אזכיר, אל תשכחו, מעות לאביונים לפורים. כל שנה אנחנו אוספים, מחלקים את זה למשפחות, מלא משפחות רבותיי שאתם לא יודעים עליהם בכלל, אולי מהאזור שלך, פה מאור יהודה, מיהוד, פתח תקווה, אנשים שאתם לא תאמינו שהם בכלל זקוקים לכסף. את האוזן שלי מיידעים, ואני יודע מבפנים מה קורה. אנשים שהם שמחים בזכותכם בפורים, אם לא אין להם מה לעשות שולחן, כמו שאני אומר לכם. לכן רבותיי, כל אחד יכול למנות אותנו, וגם בפורים אתה משוחרר, לא צריך לחפש אביונים, אתה נתת לי את זה, אתה מינית אותי שליח, ואני ביום פורים מצקת את זה לאביונים. ברוך השם, במדי שנה בשנה אנחנו ברוך השם עוזרים למשפחות רבות, ואנשים, הרב, תודה רבה, הרב, אתה לא מבין, אתה הצלת אותי, אני לא בתמונה בכלל, חבר'ה, זה כל האנשים הטובים, אני כן מנסה לגייס את זה, זה נכון, אבל זה בסופו של דבר אתם, וזה הזכות שלכם, אשרי אדם שזוכה לתת את הכסף שלו במקום נכון, השם יברך אתכם בכל מכל כל. זה כן מחצית השקל, אומרים היום שבסביבת 28-30 שקל עם המע"מ שלו, פסוקים כתבו שצריך לקחת גם את המע"מ, אז זה בסביבת ה-30 שקל לבן אדם, 28-30 שקלים.